טוב, שלום וברכה. היום אנחנו נתחיל סדרה חדשה של שיעורים, שם הכולל של הסדרה הזאת זה יהיה קשב להוויה. והיום שהוא ראשון בסדרה הזאת שהוא קול דממה דקה. בספרים הקדושים שלנו מסופר לא פעם שקיים עולם אחר, עולם עליון יותר, רוחני, עולם בלתי נראה. ולא רק שהעולם הזה קיים, אלא שהוא יוצר קשר איתנו, הוא פונה אלינו, יוצר מגע, משהו מספר לנו. למעשה, לפי חז"ל יוצא שהעולם מלא קולות, סימפוניה של קולות בכל המציאות, אבל אנחנו רק לא שומעים אותם. התורה אומרת לנו בתהילים שהשמיים מספרים כבוד אל, מעשה ידיו מגיד הרקיע, יום ליום יביע עומר ולילה לילה יחווה דעת. אין עומר, אין דברים, בלי נשמע קולם. כל הזמן יש איזשהו שמיים מספרים כבוד כאל. כל הזמן יש איזשהו סיפור, דיבור, יוצאים קולות, שומעים כל מיני צלילים. ככה הם אומרים. אבל אנחנו לא שומעים כלום. למה אנחנו לא שומעים? אולי הקולות הללו לא נועדו לנו? אז למה על זה מספר דוד המלך? אולי אנחנו פשוט לא יודעים לשמוע, אבל אם אנחנו נלמד, ייפתח לפנינו עולם אחר. אני רוצה לספר לכם איך פעם ראשונה בחיי אני שמעתי קול כזה שיצא משמיים. זה היה לפני הרבה שנים, איזה 35 שנה, משהו כזה. גרתי אז בקריית ים, על יד חיפה, ונסעתי שם, בבוקר למדתי, ובלילה עבדתי בתור שומר לילה, באחד המחסנים. ויצאתי לעבודה, בערב אחת, וחיכיתי לאוטובוס. זה היה חורף, היה קר. ישבתי, לא היה לי שום דבר, לא מעיל ולא מטייה, ישבתי עם החולצה על הספסל שחיכיתי שם לאוטובוס. והתחיל לרדת גשם, והיה נורא נורא קר ורוח, וזה היה פשוט, ישבתי, שקשקתי ויחה, ולא יכולתי ללכת להסתתר בשום מקום, כי אוטובוסים שם, אם אין אף אחד בתחנה, אז אוטובוס עובר, לא עוצר שם. והייתי צריך לשבת מתחת כיפת השמיים, הייתה תחנה לא מקורת, וישבתי, חיכיתי הרבה זמן. והיה לי כל כך, הרגשתי את עצמי כל כך מסכן וכל כך רע לי, ואני, אוי, ולמה לי את זה, ואני ממש, זה היה, בעיניי זה היה מאוד מאוד קשה. ואז פתאום מולי הגיע לתחנה, ככה עצר אוטו, וולבו, מודל אחרון של אותה שנה, וולבו לבן כזה, ובאוטו הזה יושב בחור, בערך בן גילי, הייתי אז בסביבות 20, 21, משהו כזה. יושב שם בחור, בערך גם בן גילי, והוא שומע שם מוזיקה, ואוטו עומד ככה ממש מולי, ויש לו מזגן באוטו שם, כאילו חימום כאילו באוטו.
והוא ככה שם ידיים אחורה ויושב ונהנה מהמוזיקה ומהחימום ומטיפות הגשם הרומנטיות שנופלות על שמשה הקדמית. ואז בליבי פתאום התחלתי לצוק לקדוש ברוך הוא בליבי. פשוט צעקתי, אמרתי, ריבונו של עולם, מה הולך פה? תסתכל מה הולך. למה זה ככה? למה יש כאן כזה חוסר צדק? זה שני בחורים, אנחנו שני חבר'ה, שני בני 20 פלוס. ואני יושב ופה סובל ומתייסר וכל כך רע לי, והוא יושב וכזה כיף לו. למה? למה אתה לא עושה הכל שיהיה שווה בשווה? למה אתה לא עושה שיהיה לכולם אותו דבר? ובזכות מה הבחור הזה זכה שיש לו אוטו כזה? מה הוא כבר עשה בחיים שלו? אז נגיד בסדר, לא אוטו שלו, זה אוטו של אבא שלו. בסדר, אז האבא שלו יש לו אפשרות לשלם על האוטו כזה או לקנות, ולי אין, לי אין אבא כזה עם וולבו מודל אחרון. למה? והרי אתה טוב, אתה צדיק, אז גם העולם שאתה בורא צריך להיות צודק. ולמה העולם הוא לא צודק? ועוד ועוד, הרבה היו לי טענות, הרבה שאלות, הרבה דיבורים כלפי השם. ובינתיים הבחור הזה חיבה את הרדיו וסגר, חיבה את המנוע ופתח את הדלת כדי לצאת מהאוטו, וכשהוא פתח את הדלת פתאום אני רואה שהוא נכה ואין לו שתי רגליים, והוא מוציא מהאוטו שלו כיסא גלגלים מקופל. אני ממש הרגשתי נורא, רצתי עליו ואמרתי, בוא אני אעזור לך, אני זה, והוצאתי את, את הכיסא מהאוטו, פתחתי אותו, כיסא גלגלים, הוא אומר, לא, זה בסדר, אני כבר רגיל, אני מסתדר. אמרתי, לא, לא, אני אעזור לך, הרגשתי כאלה סיורי מספון, אני חייב לעזור לך. והושבתי אותו שם, ככה סגרתי את הדלתות וזה של אוטו, ולקחתי אותו לבית שלו, ובדרך ככה קצת דיברנו, קוראים לו מיכה, אחר כך עוד היה לנו קשר אחרי זה, והוא סיפר לי בדרך שהוא היה חייל ונלחם במלחמת יום כיפור, והוא נפצע, בער בטנק שלו ובקושי נשאר בחיים, ו... בנס נשאר בחיים, וחתכו לו רגליים, וצבא נתן לו את האוטו. ועוד קצת דיברנו, אחר הזמנתי אותו אליי הביתה, ומתבא אחר כך לבקר, היה לנו קשר. אבל כשחזרתי לתחנה, אני הבנתי שבאותו רגע שהוא פתח את הדלת, ואני ראיתי אותו בלי רגליים, ברגע הזה כאילו הקדוש ברוך הוא ענה לכל השאלות שאני שאלתי אותו. כאילו הוא דיבר איתי, כאילו אמר לי כל מה ששאלתי אחד אחד אחד, על כל דבר הייתה לי תשובה. וכל זה היה התרחש בשברירית שנייה, במין רגע כזה, ברגע הזה שראיתי, הכל פתאום הבנתי. אחר כך כשישבתי בתחנה, אז לקח לי עוד הרבה זמן להקל מה שראיתי. אבל בעצם אני תרגמתי לעצמי מה השם אמר לי. הוא אמר לי, אתה מדבר על צדק? מניין לך צדק? איך אתה יודע מה זה צדק? העולם שלנו דומה לדלת של מכונית, שחלק העליון של הדלת הוא שקוף, ואתה רואה דרכו, ואתה מבין, אתה רואה תמונה ממש למלאה. אבל יש חלק תחתית של הדלת. שם אתה לא רואה. שם אתה לא יודע מה מתרחש. אז אם אתה רואה רק חלק של תמונה,
מניין לך מה זה צודק? איך אתה יודע מה זה צדק אם אתה בהגדרה לא קולט הכל נכון? מה עוד אמרת שם? אתה אמרת שלמה לא לכולם נעשה הכל שווה בשווה? אתה לא רוצה שווה בשווה. אתה הראשון שלא רוצה שווה בשווה. הנה, שווה בשווה. לך יש שתי רגליים, ואין לו רגל, אין לו שתי רגליים. בוא נעשה רגל אחד לך, ורגל אחד לא. אתה רוצה את זה? לא, אתה לא רוצה שווה בשווה. מה עוד אמרת שם? למה העולם הזה כזה שמגיע לו משהו שהוא לא עשה שום דבר? מה הוא כבר עשה? סך הכל בחורצ'יק בן 20 פלוס, מה הוא כבר עשה? הוא הכין לך את המדינה הזאת שיהיה לך לאן לעלות, יהיה לך לאן לבוא. הוא סך הכל בן גילך קצת יותר. הוא הכין לך, הוא נלחם על הארץ הזאת, הוא מסר את הנפש שלו, את הגוף שלו, את הכל. ואתה אומר, מה הוא עושה כבר עשות? סך הכל בחור. אבל יותר מהתשובות שאני אז קלטתי במעמד הזה, יותר זעזע אותי עצם התחושה, עצם העובדה, המחשבה, שכאילו קדוש ברוך הוא דיבר איתי, שכאילו הוא ענה לי על כל מה ששאלתי. ובאמת, אם אנחנו חושבים בצורה יותר עמוקה, אנחנו מבינים שדיבור אלוקי איתנו, הוא לא חייב להיות דיבור כאילו קולי, ווקלי כזה, שהוא נשמע ממרומים. יכול להיות שדבר השם לאדם יכול להיות אחר לגמרי. אני חושב שדווקא אם נחשוב טוב, אנחנו נראה שגאונות גדולה, בדרך כלל מה שאנחנו קוראים לזה גאונות, זה כשאתה אומר דברים כאלה שלא ניתן להביע אותם במילים פשוטות. כל מה שאנחנו מכירים, גאונים במוזיקה, הם אומרים משהו שלא ניתן להבעה. אדם יכול לספר סיפור שלם בתמונה, בלי מילים. הוא יכול להביע את עצמו בריקוד. אני ראיתי אנשים שהם שומעים מוזיקה קלאסית והם בוכים. סימן שהמוזיקה הזאת אומרת להם משהו. אז אולי גם הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו בלי מילים. ובאמת יש מאמר כזה אצל רב קוק שהוא ככה אומר, שזה בעצם מה שקורה, שהשם מדבר איתנו באמצעות חיים. אנחנו פשוט התרגלנו בגלל כל מיני השפעות זרות ומצחיקות מסרטים או מכל מיני סיפורים כאלה, אנחנו התרגלנו לחשוב שכשקדוש ברוך הוא מדבר אז זה בטח נשמע כמו איזה קול בס. זה עם הד. איך בסרטים עושים שקדוש ברוך הוא מדבר? רואים שם איזה שמש שענן מכסה אותו, ומתוך ענן האלה יוצאים קרני שמש כאלה, נכון? ואז נשמע לשם, משם קול בס כזה, אייקה, קו, קו, קו.
ואדם מסתכל ככה, הוא אומר, אני יודע, אני הסתתרתי לפניך כי ערום אנוכי. אז הוא, מי אומר לך שאתה ערום? יש משהו כזה מצחיק, אינפנטילי כזה, ואנחנו... אבל בעצם, כשאנחנו קוראים תנ"ך, ככה אנחנו מדמיינים. כשיש פסוק, וידבר השם אל משה לאמור, מה אנחנו חושבים לעצמנו? מעין הוליווד כזה. אנחנו מבינים שזה לא בדיוק ככה, אבל זה שבס זה ברור. ויכול להיות שזה בכלל לא. יכול להיות שהקול שלו עדין וחלש. כמו שאומר פסוק בספר מלאכים, קול דממה דקה. וזה אומר שאם זה קול דממה דקה, זה אומר שאתה יכול לא לשמוע. אם זה קול דממה דקה, אז יש לך בחירה. אתה יכול להחליט שאתה לא שומע את הקול הזה. אפילו יותר מזה. אם זה קול דממה דקה, אז זה אומר שצריך מאמץ גדול כדי להיות מסוגל להקשיב לו. ואולי זה בעצם העבודה שלנו כאן, בעולם הזה, ללמוד להקשיב לכל דממה דקה. וזה כל כך תלוי בבחירה של האדם, זה כל כך עניין של מה שאתה תחליט, מה שאתה תחשוב. זאת אומרת, הייתי אומר שזה תמיד עניין של בחירה חופשית שלנו, זה תמיד עניין של מה ש... תמיד יש לך אפשרות להגיד, לא, אני לא שומע שום דבר. לא, לא שמעתי כלום. אתה יכול להוכיח לי? אתה יכול לתת לי... משהו שזה מוחשי? לא. זה כל כך תלוי בידינו, שגם כשקדוש ברוך הוא מדבר בעוצמה, וכל רעש גדול, אדיר וחזק, עדיין אתה לא תשמע, אתה יכול לא לשמוע. יש תמיד בחירה חופשית, תמיד אתה יכול לא לשמוע. גם אם השם אומר לך את זה בצורה כזאת, שכל שובר הרזים, ומפוצץ צהרים, אתה עדיין יכול להגיד, לא, זאת לא אומר לי כלום. זה תמיד תלוי בך. זה תמיד אינטראקטיבי. אני פעם ראיתי מקרה שבו לא היה קול דממה דקה, אלא זה היה ממש שאגה אלוקית בעולם. ואדם שהשגה הזאת הייתה מופנית כלפיו, לא שמע. כאילו בחר לא לשמוע. זה היה ממש בחירה מודעת לא לשמוע בקול השם. לא שלא לצייד לקול, אלא סתם, לא לשמוע. זה היה משהו מדהים. אני אז הייתי בצבא, ומקצוע הצבאי שלי זה חבלן. אני שירתתי בהנדסה קרבית, וזה אחד התפקידים שלנו היה לפרק פצצות. מין מחלקה כזאת לסילוק פצצות. ויום אחד אנחנו קיבלנו משימה לפתוח ציר בשדה מוקשים. אתם ודאי יודעים שכמעט כל רמת הגולן, כל הרצועה של רמת הגולן זה... זאת אומרת, זה מין רצף ארוך של שדות מוקשים בגבול עם סוריה, כדי שלא יקרה הפתעה כמו שפתאום מתחילה מלחמה, מכניסים טנקים, אז כל הגבול הזה הוא מלא מוקשים, ישנים, מוקשים שלנו, מוקשים של אויבים.
כאילו זה לפעמים בלגן גדול שם. יש צורך מדי פעם לפתוח שדה מוקשים, לעשות ציר בשדה מוקשים. יש כזה דבר, יש כל מיני סיבות למה עושים את זה. לפעמים רוצים להעביר טנק שלנו לחלק שלהם במקום בלתי צפוי, יש משימות כאלה. אז הייתה פה, קיבלנו משימה לפתוח כמה צירים בשדה מוקשים, וזה עבודה מסוכנת, כיוון שחלק מהמוקשים ישנים, ובגלל שאתה פותח אותם באופן ידני. זאת אומרת, היום טכנולוגיה מאוד מתקדמת בתחום הזה. זאת אומרת, אם אתה רוצה לפתוח שדה מוקשים, אתה לוחץ על הכפתור, יש טיל שהוא טס לקצה השני של שדה, מפוצץ כל מה שיש בדרך שם, יש מין... וזהו, ותוך שנייה טנקים יכולים לעבור. אבל לפעמים יש צורך לפתוח את הציר הזה בשקט, ככה שצד השני לא ידעו שאנחנו פתחנו, כי ברגע שאתה מפוצץ, אז הם גם יודעים שאנחנו פתחנו ציר. ויש עוד כל מיני מצבים. אז קיבלנו משימה לפתוח את הציר בשקט, וזה אומר שאתה פותח את זה ידני, אתה מאתר כל מוקש ומנטרל אותו. זה עבודה ש... כמו ש... על זה נאמר באופן כאילו, מסורתי, שחבלן טועה רק פעם אחת, כן? זה... כאילו... אז בסדר, אז עבודה היא מאוד מאוד, מתח מאוד גדול, כי אתה מבין שטעות לא יכולה להיות כאן, וגם פיזית עבודה מאוד קשה. זה היינו ברמת הגולן, שזה שם אין צל כמעט, איפה שהיינו בשדה הזה, אין בכלל צל, וזה סוף תמוז בערך, תחילת אב, חום אימים, ואתה עובד עם ציוד מלא, זאת אומרת, יש שכפץ וחגור, כי אתה בגבול, אתה חייב להיות עם חגור מלא ועם נשק, כסדה, עם המגן ועם שכפץ כזה למכנסיים, ויש לך מגמג כזה, זה מכשיר שמגלה מוקשים כזה זה, ואתה הולך והכל ככה מלא ציוד כבד וחם. וככה עבדתי אני ועוד קצין. מתקדמנו ככה, התפקיד שלי היה לאתר, ותפקיד שלו לנטרל. אבל עובדים במרחק מאוד קצר אחד מהשני, שאם מישהו מאיתנו טועה, שנינו גומרים. וזהו, עבדנו, המון שעות ומתח, ואני לא צריך לספר לכם, אתם... מדמיינים לעצמכם מה הולך שם בתוך העבודה הזאת, כן? זה מתח כזה שכמעט לא מדברים אחד עם השני, כן? זה לא כזה, טוב, נו, מה שלומך, מה יודע, כן, הנה, יש פה עוד מוקש, כן? זה לא, אווירה היא לא כזאת, אווירה היא ששקט, גמור, לא עושים כלום, לא מדברים, רק אומר, כן, עליתי, מצאתי, כן, כך, ראית, כן? כזה סוג דיבור שם. שעות, כן? כמה שעות זה נמשך. ועבדנו, ואתה עייף נורא וזה. סוף סוף גמרנו, פתחנו את הציר, יצאנו מחוץ לגדר של שדה הזה, והשדה מוקשים היה נגמר בערך, אולי 10 מטר אחרי שדה מוקשים, תהום. זה היה ממש על קצה תהום. וכשאנחנו יצאנו משדה מוקשים, אנחנו כל כך היינו שמחים שאנחנו חיים, וזה נגמר סוף סוף, וזה זה זה, שככה עם כל הציוד נפלנו על הרצפה, שכבנו ככה, וראינו שם שמיים כחולים ועננים לבנים, איזה יופי, ושוכבים שככה שמחים, ופתאום הוא ככה בנימה הפסטורלית הזאת של החיים, הוא פתאום אומר לי, ובכל אופן, אני לא מאמין באלוהים.
אז אני מיד הבנתי שכשהוא אמר בכל אופן, אז מה הוא חשב לפני כן? כן, תפיד. הוא ישב כשהוא היה בשדה מוקשים שם, הוא לא היה, הוא חשב, הוא תעזור לי, כן, כן. ועכשיו, כשהוא יצא, אז הוא אומר, בכל אופן, לא מאמין. והוא בחור חכם, וככה התחלתי לדבר איתו, הורדנו ציוד בינתיים, ואמרתי לו, אתה יודע, יש פילוסוף של המדע, שקוראים לו קארל פופר, שאומר שכל אמירה שאדם אומר, אם אתה לא יכול להפוך אותה, אם אתה לא יכול להזים אותה, כמו עדים זוממים, אם אתה לא יכול להפוך אותה, אז האמירה הזאת היא לא אמיתית, היא לא, היא לא, היא רק אמונה, היא לא אמירה רציונלית. אז יש לך אמונה חילונית עיוורת שאין אלוהים. אבל אתה לא באמת יודע. אתה לא יכול באמת לדעת, לנתח, לחשוב. אומר, לא, מה פתאום? אומר, ודאי שאני חשבתי על זה המון. קראתי, חשבתי, אני הרבה מתמצא בתחום הזה. ואני אומר לך, אין אלוהים. אמרתי, באמת? מה חשבת, מה קראת, ומה יכול להיות שהיה, נגיד, בוא נהפוך את המשפט. מה היה צריך לקרוא כדי שאתה תגיד, כן, יש אלוהים. מה בשבילך הוכחה? אומר לי, הוכחה? למשל, אם היה קורה נס על פי הזמנה שלי, לא שעכשיו פתאום יהיה כתוב פה כתובת בשמיים, שמעון תהיה דוס, אלא שיהיה נס על פי מה שאני מזמין אותו מראש. והנס הזה היה מתרחש, ולא נס כזה ששם אוטו נפל לתהום, ואחר כך יצא משם, כולם מתו, ורק יצא שם ילד דתי אחת, והחזיק תפילין ביד, ולא קרה לו כלום. זה נס כזה, זה שטויות, לא מאמין בזה, זה צירופי מקרים, זה אלף פעמים יכולים לקרות גם הפוך, זה לא. לא, אני אומר, נס כזה שהוא נגד חוקי פיזיקה, שהוא משהו אחר, לא רגיל. אז אמרתי, מה אתה מתכוון, איזה נס? הוא אומר, למשל, אנחנו בינתיים התיישבנו שם על קצה התהום הזה, עם רגליים למטה, ככה יושבים מנדנדים רגליים. ובינינו היה שם אבן גדולה כזאת, מין סלע כזה, כן, אבן. אז הוא אומר, הנה, אתה רואה את האבן הזאת? למשל, אם אני הייתי אומר, אלוהים, תוכיח שאתה קיים, תרים את האבן הזאת ככה, שתהיה תלויה באוויר, ככה, תלויה פה, שכולם רואים, ואז שהיא תעוף פה למטה. אם תעשה לי את זה, אני אהיה דתי. זה בשבילי הוכחה. זה אומר שהוא קיים. כל השאר זה דיבורים, זה אמירות, אתה אומר ככה, אומר ככה, זה כאילו בלה בלה בלה, אתה מדבר, מדבר, מדבר. אמרתי לו, אתה יודע, אני בטוח שאם דבר כזה היה קיים, היה קורה, אתה היית מוצא אלף סיבות איך להסביר שבאופן הגיוני ולפי חוקי פיזיקה, איך יכול לקרוא כזה דבר שזה קרה במקרה. כי בשבילך לחזור בתשובה זה כמו להתאבד. אז אם אתה צריך לתת איזשהו הסבר, איזושהי הוכחה, אתה היית מוצא הוכחה, אל תדאג. תמצא הוכחה איך להסביר שזה קרה בדיוק במקרה. אומר, מה אתה מדבר? איך אפשר להסביר דבר כזה? אבן התרומה באוויר תלויה ואף, בדיוק אחרי שאני אמרתי. איך יכול להיות דבר כזה? אומרת, אין פה הסבר. אמרתי, לא, אפשר, אני יכול לצייר לך לפי חוקים, יש כמה דברים, אפשר להסביר תופעה כזאת. אם רוצים, אפשר.
עבר בדיוק מעל כדור הארץ כוכב שביט, והוא פעיל את הכוח גרביטציה נקודתית בדיוק פה במקרה, ולפי, ואז אבן התרומה באוויר. בינתיים שביט עברה, עבר הלאה, ואז הפסיקה הכוח המשיכה שלו, ואבן הייתה צריכה לחזור למקום, אבל לפי חוק פוקו, יש חוק פוקו שאומר כל גוף שתלוי מעל הכדור הארץ, כדור הארץ מסתובב, הגוף לא מסתובב יחד עם כדור הארץ, הוא חוזר למקום איפה שהוא היה קודם. בינתיים כדור הארץ הסתובב, והוא הופיע תהום, ועכשיו הוא חזר, וזהו. אומר, מה אתה מקשקש, איזה חוקו, איזה פוקו? מה אתה מדבר? מה, צריך להיות אידיוט גמור, אבן התרומה באוויר, ואפה, ועכשיו אני, ולפי הזמנה, ועכשיו אני אתאר, אתארס, מה אתה מדבר? בטוח שהייתי... הייתי דתי יותר ממך, אתם מכירים את הביטויים האלה? יותר ממך, אני יודע. הייתי דתי יותר ממך, הייתי הולך לישיבה, ללמוד כל היום, הייתי מגדל כאלה פאות ארוכות. אומרת, מה, כולו שחור, מה זה? הוא אומר, אם באמת יש אלוהים, הוא אומר, צריך להיות טמבל גמור לא לקיים את המצוות שלו ולא לעשות מה שהוא אומר. זה צריך להיות פשוט לא נורמלי. למה אני לא שומר על הכלום ולא עושה כלום? כי אני פשוט לא מאמין, זה הכל סיפורי סבתא שם, אנשים חשבו פעם, לא ידעו תופעות טבע, אז הם המציאו לעצמם אלוהים. אז לכן אני לא מקיים כלום, אבל אם הוא באמת קיים, מצליח להיות פשוט אידיוט. אז אני אומר לו, אז הוא צועק, ואני צועק, וכך אנחנו צועקים אחד על שני, ופתאום, תאמינו לו, לא, מה שנקרא, אנחנו ככה צועקים, צועקים, ופתאום האבן שישבנו בינינו, האבן עושה את הסלע הזה, פתאום אבן נפלה לתוך התהום. ואנחנו שנינו פשוט נדהמנו, פשוט... היינו בכזה הלם כזה, וזה היה כל כך, כאילו, לא יודע, הרגשה הייתה מאוד מאוד לא נעימה. אתם יודעים, זה כאילו משהו נורא, כאילו קרה פה משהו נורא, מין אפילו בחילה כזאת, כאילו משהו נורא. ואז שתקנו. ואני בטבע שלי מאוד מאוד ספקן ורציונליסט, ואני לכן אני הראשון שהתאוששתי מהמצב הזה, ואז אני הסתכלתי עליו ואמרתי לו, נו, והוא עדיין בסערפיו, עדיין נמצא בכזה, אומר, מה? אמרתי לו, אז הוא התעצבן עליי, התחיל, מה פתאום? מה פתאום? הנה, אתה רואה איך אתם דתיים, מכל דבר אתם עושים זה זה? אומר, אני אמרתי לו שהוא הרים את זה למעלה. אמרתי שיהיה תלוי באוויר, אחר כך שיהיה עוף למטה. מה אתה ממציא את זה? זה בכלל לא נחשב, זה בכלל לא... זה שום דבר, מה? שום דבר, כלום. אני אמרתי זה. הוא אמר לו שהוא הרים למעלה. אתם יודעים, זה כאילו... הוא לא מאמין. הוא רק אומר לו שהוא תרים את זה למעלה, אבל... אומר, מה השטויות, כאילו, מה פתאום? בכלל זה לא אומר שום דבר. אומר, מה, ביג דיל, אבן נפלה ברמת הגולן. ביג דיל, ותסתכל למטה, תראה שם כמה יש אבנים. יש שם עוד המון סלעים כאלה. אז מה? אז מה שאבן נפלה? לא קרה כלום. אומר, בכלל, אתה יודע... אני אומר לו. מה זה לא קרה כלום? אבן הזאת שוקלת כמה טונות. ובדיוק אתה אומר מראש שאתה רוצה שהיא תיפול. אז נכון, אמרת קודם שהיא תתרומם, וזה לא היה 100%, זה לא תתרומם. אבל אתה דיברת על אבן ששוקלת כמה טונות, שהיא תעוף למטה, והיא נפלה למטה, וזה לא אומר לך כלום, זה שום דבר. זה אומר, תשמע,
אתה למדת קצת גיאולוגיה, אתה לא יודע שזה, שכל הזמן יבשות זזות, שכל 100,000 שנה זז, יבשת זזה במילימטר אחת. אז גם ערים זזים, הכל זז. אבן הזאת עמדה פה כבר מיליוני שנה, לא כמו שאתם חושבים שם דתיים, 6,000 שנה, זה מיליוני שנה, היא כל 100,000 שנה זזה מילימטר, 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 והתקדמה ככה לאט לאט לאט, הגיעה קצת לתהום, עכשיו הגיעה מילימטר שלה, לזוז עוד קצת. זה ככה, זה טבע, זה קורה. וחוץ מזה, אתה יושב, אנחנו יושבים משני צדדים, אתה דפקת עם הרגליים על זה, גם אני דפקתי על הרגליים, אני שמתי, נשענתי על האבן, ואתה זזת פה ככה, כל אחד מאיתנו עשה משהו, אנחנו ריקחנו את האדמה, וזהו, והאבן נפלה. זה כל מה שקרה. לא קרה כלום. זה תמיד קורה דבר כזה. אז אמרתי לו, תגיד לי, אבל מיד על הלב, באמת לא קרה כלום? אתה צודק. לא כמו שהזמנת. אבל לא קרה כלום? אז הוא שתק. שתק הרבה זמן. ואחרי השתיקה ארוכה, הוא אמר לי, כן, אתה צודק. באמת משהו קרה, זה קרה דבר מדהים. ובכל אופן, אני לא ידעתי. אמרתי, למה? הוא אומר, כי גם אם הוא קיים, אני לא מוכן לדבר איתו ברמזים. אומר, מה הוא רוצה ממני? שאני אהיה דתי? אז שיבוא ויגיד לי, תהיה דתי. למה אני צריך להבין כל מיני דברים ששם אומר, ככה וזה ככה? שיבוא. יגיד, שמעון תהיה דוס. אני אהיה דוס. אמרתי, אז הוא בא. הוא באמת בא, הוא אומר, מתי? אמרתי, במעמד הר סיני. הוא בא ואמר, אני לא הייתי במעמד הר סיני, לא שמעתי שום דבר, לא אמר לי כלום. אמרתי, נכון, לא לך, זה לנשמות. לנשמות, כל נשמות עם ישראל, אז עמדו אז מתחת להר סיני, וזה מה שהם שמעו. הוא אומר, אז שנשמות ישמרו תורה ומצוות. אני לא. אמרתי, בסדר, נשמות, זה סבא וסבתא שלך, הם עמדו שם והם שמעו, הוא אומר, אשר סבא וסבתא ישמרו, אני לא הייתי שם. מי אני כזה חשוב לאלוהים שהוא יבוא וידבר איתי? אני סך הכל כלום, נכון? אני אפר ואפר, אני כלומניק. והוא כזה גדול עכשיו יבוא וידבר איתי באופן אישי, נכון? מי אני בשבילו? אז מה אני מצפה שהוא לכל אחד יבוא ויתרח את עצמו לדבר איתו אישית? ודאי שזה לא בא בחשבון, נכון? אז הוא אומר, אז יכול להיות שאני גם, אם אני כל כך לא חשוב בעיניו, אז גם לא חשוב בעיניו מה אני אוכל ואיפה אני יושן. ואם אני נוסע בשבת או לא נוסע בשבת, אותו דבר. אם אני לא חשוב לו, אז גם את זה לא חשוב לו. ואם אכפת לו ממני, אז שיבוא ויגיד. שיבוא וידבר. ואז אני חשבתי לעצמי, הוא צודק. באמת. למה לא? למה הקדוש ברוך הוא לא בא לכל אחד מאיתנו באופן אישי? לא צריך כל יום, מספיק פעם אחת בחיים, ליל בר מצווה שלך, שהוא יתגלה, לעשה לך מעמד הר סיני אישי, פרטי, יבוא ויגיד, תשמע, תשמור תורה, מצוות, עניינים.
מה, זה ימנע ממני בחירה חופשית? לא ימנע. אדם ששומע לא תמיד הוא מקיים מה ששומעים. גם בני ישראל שמעו דבר השם, ובכל אופן חטאו אחר כך חטא העגל וכל זה. למה הקדוש ברוך הוא לא עושה לנו את זה? אני חשבתי הרבה זמן, ואחרי שתיקה ארוכה ומביכה הזאת, אני אמרתי לו, אתה יודע, לפני כמה חודשים נולד לי בן. ואשתי, כשהיא מטפלת בו, היא כל הזמן מדברת איתו. היא אומרת לו, הנה עכשיו נביא לאברהם יצחק מוצץ. אתה רוצה מוצץ? כן. תכף אמא תיתן לך חלב. איפה חיתול? איפה חיתול של אברהם יצחק? וכל הזמן מדברת, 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 בלי הפסקה, כל הזמן. הרי היא אישה חכמה, היא מבינה שהוא לא מבין מה זה חיתול. והוא לא יודע מה זה חלב. למה היא מדברת איתו? או למה היא לא מדברת איתו בשפה שהוא מבין? והוא מבין שפה של גוף, שפה של מגע, שפה של עטיפה, שפה של חום, נשיקה. הוא מבין שפה הזאת. למה היא לא מדברת בשפה שלו בלבד? כי אם היא הייתה מדברת איתו בשפה שהוא מבין אותה, הוא היה מפגר. אנחנו יכולים להתפתח רק כשאנחנו משתדלים להבין משהו שאנחנו לא מבינים. רק כשיש משהו כזה שאתה לא מבין ואתה משתדל להבין, אז אתה מתחיל לדבר, אז מתפתחת שפה, אז אתה הופך להיות לבן אדם. ואולי כך גם הקדוש ברוך הוא, כשהוא, אם הוא ידבר איתנו בשפה שאנחנו מבינים, אנחנו נשאר בני אדם בלבד. אבל המטרה כאן היא להיות עם של נביאים. מטרה זה להיות לא בני אדם, אלא משהו מעבר לזה. ובשביל זה צריך לפתח קליטה רוחנית, קליטה יותר עליונה. ובשביל זה צריך להיות מסוגל לשמוע כל דממה דקה. ואני חושב שבעצם כל העניין של מתן תורה זה היה אחד, אולי נגיד, מטרות של מתן תורה, זה היה ללמד אותנו להבין שפה שבה הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו בחיים. ואולי בעצם זאת המשמעות של פסוק שמע ישראל. שמע זה אומר תקשיב, תעבוד, תלמד, תפענח, תלמד להקשיב. והוא, החבר הזה שלי, שמעון, בחר לא להקשיב. זאת בחירה. זאת אומרת, גם כשכל השם הוא שובר הרזים ועוקר ערים, גם אז זה יש לנו בחירה חופשית, יש לנו אפשרות, יכולת לא לשמוע. אבל אם אתה תלמד את השפה הזאת ואתה תלמד להקשיב, אז פתאום אתה תראה שאכן
כמו שאמרנו בתחילת השיעור, השמיים מספרים כבוד כל, ומעשה ידיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע עומר, ולילה לילה יחווה דעת. ומה המשך? אין עומר, אין דיבורים, אין דברים, בלי נשמע קולם. נעצור כאן.